דוד המלך, מים לדוד המלך, מים מים גברי בנה, מים לדוד המלך, מים לדוד. שמד צליל סיוג, צליל שלתי את השטון, תייקתי לשקלי ברסטורן סימון. גברי, גבריאל בנאי, שחקן, קומיקאי ואגדת במה אמיתית, נולד בשנת 1939 בירושלים. גברי גדל בשכונת מחנה יהודה, בן למשפחה ברוכת ילדים, שהצמיחה כמה מהאומנים הגדולים בתולדות ישראל. בחגיגות בר המצווה שלו הופיע להקת הנחל, בה היה חבר אחיו יוסי, ומאותו הרגע חלם גברי להצטרף ללהקה. עם גיוסו הגשים את החלום, ובמהלך שירותו הופיע עם אומנים כגון אריק איינשטיין ויהורם גאון. תל אביב זה מישור החוף, וזה תיאטראות, וזה מוזיקה, וזה בלט. לאחר שחרורו הצטרף אל להקת התרנגולים, בה היו חברים גם פולי ושייקה לוי. המרגן הלהקה, אברהם דשא פשנל, חש שהחיבור בין שלושת השחקנים הצעירים תומן בחובו פוטנציאל קומי נדיר, והציע להם להקים להקת בידור חדשה, הגשש החיוור. הגשש החיוור? כן, הגשש החיוור. הלהקה הטובה ביותר בארץ, שלישיית הגשש החיוור. תודה לשלום, אבי. המפתחות בפנים. דייג, אוהב דגי? מי צריך לומר שלום ראשון? זה שעולה או זה שיורה? היא נושמת עצמאית, היא כולה מלכה. הגשש החיוור זכתה להצלחה אדירה. במהלך השנים הופיע גברי עם הגששים אלפי פעמים והשתתף בסרטי פולחן אהובים כגון שלגר, הקרב על הוועד וגבעת חלפון אינה עונה. סמל ראשון רפאל מוקד, 427-634. מספר יפה. היה לי הכי הרבה שעות פולי מלהקת הנחל שהיינו יחד, ואחר זה תרנגולים, ואחר זה גשש, אין ספק שהוא חסר, והוא התל אביב. לאחר פירוק הגששים, המשיך גברי להופיע בטלוויזיה ועל גבי בימות ישראל. הוא הנחה לצד ישראל אהרוני את סדרת הטלוויזיה דרך האוכל, ועלה עם בנו אורי את המופע הנוסטלגי ירושלים של בניי. בשנת 2000 זכה עם הגששים בפרס ישראל בעבור תרומתה המיוחדת של הלהקה לחברה. גברי חי בתל אביב יפו רוב חייו, הקים במשפחה, והוא אוהב את העיר ואת תושביה בכל ליבו. אני מאוד אוהב את העיר הזאת וטוב לי בעיר הזאת, שתגדל ותפרח ושתהיה בריאה ושלא תהיה פנאטית. אפשר לומר כי מעשרה קבין של חוץ לארץ שירדו לעולם נפלו רבים על עירנו.